ראש השנה שחל להיות בשבת, כמו מה שקורה לנו השנה, ראש השנה שחל להיות בשבת, קודם כל המשנה אומרת במסכת ראש השנה בפרק רביעי, שבמקדש היו תוקים, אבל לא במדינה. זאת אומרת, זה כבר בזמן המשנה, לא רק בזמן המשנה, כבר בזמן המקדש לא תקעו בשופר במדינה בשבת. אין תקיעת שופר בראש השנה שחל להיות בשבת במדינה, אבל במקדש כן היו תוקים. למה לא תוקים במדינה? מה הסיבה שלא תוקים במדינה? מה? בדבר הזה נחלקו הבבלי והירושלמי. לפי שיטת הבבלי, מה שלא תוקים בראש השנה שחל להיות בשבת, זה בגלל שמא יעבירנו 400 ברשות הרבים. תקנה. זאת אומרת, מדאורייתא כן היה צריך לתקוע. אבל שמא מישהו יעביר 400 על התקנה, על היהודי הזה, אנחנו מבטלים את תקיעת שופר, שלא להכשיל יהודי אחד, אנחנו מבטלים את תקיעת שופר מכל עם ישראל בראש השנה שחל להיות בשבת. אבל במקדש, שאין שבות במקדש, אז אין חשש שיש בית דין וגם מזירים, ולא תקנו שם את תקנת רבנן הזאת, אז אפשר לתקוע במקדש בשבת, בראש השנה שחל להיות בשבת. אז קודם כל אני עוצר כאן בהפסקה ואומר כזה דבר, השנה שלא נתקע בשבת, אנחנו צריכים שיהיה לנו געגועים גדולים לבית המקדש. או נגיד, אילו בית המקדש היה קיים, הייתה תקיעת שופר שהייתה עולה לעם ישראל. במקדש היו תוקים. אז עכשיו נחזור, שאומר, אז מה יוצא לנו השנה? ביום הראשון של ראש השנה, שבת, מה אנחנו נגיד לעצמנו? אי אפשר לתקוע, אבל אילו היה בית המקדש קיים, היה אפשר לתקוע בשופר. והתקיעה הזאת של בית המקדש היא תקיעה כללית, שעולה לכל ישראל. הגבענו ליום השני של ראש השנה, ואנחנו אומרים לעצמנו אחרי מה שאמרנו, כל היום ראש השנה השני הזה הוא למה? בגלל שאנחנו רוצים לשמר את המצב של אילו בית המקדש היה קיים, ולחיות כמה שיותר את בית המקדש. אז הכל באווירה של בית המקדש השנה. זו שיטת הבבלי. שיטת הירושלמי היא כזאת. זה לא מדי רבנן של שמא יעבירנו 400. הסיבה היא בגלל שיש לנו שני פסוקים. בפרשת אמור כתוב יום תרועה יהיה לכם, סליחה, בפרשת אמור כתוב זיכרון תרועה, בפרשת פנחס כתוב יום תרועה. כתוב אחד אומר יום תרועה, כתוב אחד אומר זיכרון תרועה. זאת אומרת, לא תוקים אלא רק זוכרים את התרועה. כאן בראש השנה שחל להיות בשבת, כאן בראש השנה שחל להיות ביום חול. זאת אומרת, לפי הירושלמי, מדאורייתא, זה לא בגלל שמא יעבירנו, לא תוקים בשופר, על ראש השנה שחל להיות בשבת, נאמר זיכרון תרועה, אתה רק זוכר. וכאן המקום לקרוא את דברי רש"י, שיש להם השלכה, מה שהירושלמי אומר, למסקנה, זה הוומינא, הגמרא בבבלי. הגמרא גם רצתה בהתחלה להגיד בבבלי, שאולי זה בגלל הפסוקים, אבל דוחה את זה. אבל הירושלמי זה מסקנה. ושרש"י אומר זיכרון תרועה, רש"י כותב, זיכרון תרועה ולא תרועה ממש, אלא מקראות של תרועה יאמרו. מעניין מאוד, רש"י אומר, זה לא שבראש השנה שחל להיות בשבת אין תקיעת שופר. כי זיכרון תרועה, לא, תשים לב, כתוב זיכרון, אתה צריך אבל לזכור את התרועה. זה לא שאין תרועה, אלא אתה מתקשר אל התרועה, לא דרך התקיעה בפועל, אלא דרך מקרא הפסוקים. אז זה מצווה לפרסם את הרש"י הזה, שבראש השנה הזה שחל להיות בשבת, יש יותר הדגשה לקרוא את הפסוקים, כי בזה אנחנו מקיימים את הזיכרון תרועה. ודבר מעניין מאוד, שאני לא יודע אם בכל העדות, בכל הנוסחים,
שמתקני התפילה תקנו לנו שאנחנו בשבת נגיד, ביום ראשון של ראש השנה אנחנו נגיד זיכרון תרועה, וביום ראשון אנחנו נגיד יום תרועה. זאת אומרת, על פי הירושלמי תקנו לנו את הנוסח התפילה. ולהדגיש, יש לנו עניין לזכור את התרועה, אז עוד יותר, כיוון שזה לא עובד דרך התרועה, אלא דרך הזיכרון התרועה, אז צריך לקיים את מה שרשי אומר, אל המקראות של תרועה יאמרו, לכוון בהם. זה ההתקשרות שלנו אל השופר.